תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו כאן בסלון ורוצים לומר שלום למיתר אוסטר. היא אחות של סרן איתן יצחק אוסטר, זכרו לברכה. החלל הראשון שנפל במלחמה הנוכחית בלבנון, עם סרטון שכולנו זוכרים שככה שורף בלב. קודם כל, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה שהסכמתם. משתתפים בצערכם, זה לא מובן מאליו בכלל לשבת ולהתראיין, אנחנו יודעים שזה לא פשוט. שוחחנו עם אחיך אביתר בעבר, ובמעמד השיחה אמרנו, המשפחה, יש לה דלת פתוחה באולפן פותחים יום, מתי שתרצו, וקשה להגיד שמחים שבאת, אבל בנסיבות האלה, הערכה רבה על זה שמצאנו את הסיבה לדבר שוב, כי היא סיבה מאוד מאוד חשובה. תודה רבה. אנחנו יכולים רגע לראות את הסרטון? כן, ברשותך. כן, בוא נראה. משפחה יקרה, ג'ק צ'סטרון אמר שלוחם אמיתי נלחם לא בגלל שנאתו למי שעומד מולו, אלא בגלל אהבתו למה שעומד מאחוריו. בתקופה האחרונה בצפון הסתובבתי בכל היישובים, ראיתי את קריית שמונה, את משגב, את מטולה, כל היישובים האלה ריקים, ממש הפכו להיות ערי רפאים. זה היה אחד הדברים, וכמובן הצפון כולו שרוף ונטוש. זה אחד הדברים שהיו לי הכי קשים. אנחנו התכוננו הרבה, בגדול זה מה שהחדירו לי כבר מהרגע שעוד לפני שהתגייסתי, כבר ערכים שגדלנו אליהם בבית, ועכשיו הגיע הזמן והמשימה שלנו זה להחזיר את תושבי הצפון הביתה. אנחנו מוכנים, באים חזקים, אני רואה את זה באמת כזכות היסטורית, ובעזרת השם גם משהו שישפיע על הדורות הבאים ולכל האחיינים שלי שהם לא יצטרכו להתעסק בדברים האלה. אני מכיר ומודע לגודל האחריות שמונח על כתפיי וכל האחריות של הלוחמים תחתיי, ואין גאה ממני להיות חלק מהמשפחה ולהוביל קדימה לקראת הגשמת המשימות. זה גם הזדמנות טובה להגיד לכם שנה טובה, שאני אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, שתכלה שנה וקללותיה ותבוא עלינו השנה הבאה לטובה עם כל ברכותיה. וכמובן אני מצטער כשפגעתי במהלך השנה, מי מכם לצערי לא היה יותר מדי זמן שניפגש ותיפגעו ממני, אבל אני מאמין אם זה קרה בזמנים הקצרים. אני אוהב אתכם מאוד מאוד מאוד, אתם תמיד איתי בלב, וזהו, עד הניצחון, אוהב מאוד. כמה פעמים ראית את הקטע? בלי סוף, בלי סוף. אנחנו ממש כל סרטון שלו רואים שוב ושוב. הוא גם היה, אמא שלי הכריחה אותו לשלוח לנו לפני שהוא נכנס לפעילות מבצעית ומכבה את הפלאפון, סרטונים ככה שהיא תוכל לצפות בהם בריפיט. והם הצטברו. אז הם הצטברו, וכל סרטון באמת היה איזשהו מסר, איזשהו משפט, כל פעם הוא ציטט פעם מלוחמי תש"ח, פעם לוחמי מרד גטו ורשה, אני לא אשקר אם אני אגיד שאני הייתי צריכה הרבה פעמים לעשות גוגל, להבין מאיפה הפעם הוא הביא את הציטוט, אבל באמת זה היה מאוד מאוד אופייני לו. גם תחושת השליחות שהוא יצא איתה, כאילו בסרטון הזה ממש רואים שהוא מדבר על זה שקשה לו לראות את הצפון נטוש והרוס. כן. הוא גם היה הולך עם רשימת החטופים בכתף, כאילו זה בכיס במדים. זה משהו שהוא חי אותו, התחושה הזאת של כן, אפילו מהסרטון הזה שהוא לא ערוך לצורך העניין, אפשר להבין איזה בן אדם הוא היה וכמה היה אכפת לו. לגמרי, לגמרי. הוא כותב אפילו במחברות שלו, הוא נלחם, יצא לו להילחם כמה חודשים טובים בעזה, והוא כותב באחת המחברות, אני לא מרגיש שחיקה, כי המשימה כל כך חשובה. כל כך הרבה רוח. ממש. וכל כך הרבה מוטיבציה ודרך. דרך, זה איש שראה דרך. לא פלא שבחרתם להנציח אותו, את שמו, פועלו ורוחו בעולמות החינוך. לגמרי, אז בעצם הקמנו ממש, איתן היה מפקץ באגוז, הוא נהרג בכ"ט באלול, ערב ראש השנה, ממש לפני 3 חודשים. ובשבועות האחרונים הקמנו עמותה שנקראת רוח איתן. השם שלה הוא גם, הוא מאפיין מאוד את הרוח שאנחנו רוצים בעצם להנציח את הרוח שאיתה איתן יצא למשימות שלו, את הערכים שהוא בא איתם, אבל גם רוח איתן, רוח חזקה. הוא אומר באחד הסרטונים, גם לפני הכניסה לעזה, הוא מדבר על זה שהרוח תנצח את המלחמה, ושברוח הוא חזק. ואני חושבת שכולנו נוכחים לדעת כמה אנחנו צריכים רוח חזקה לא רק בשביל לנצח את המלחמה, אלא באמת כדי להמשיך להיות פה. כן. והמטרה של העמותה באמת היא לפתח מנהיגות ציונית ולחזק את הרוח הזאת באמצעות הערכים של איתן. אהבת הארץ. זה כמעט מוזר שאנחנו מדברים על זה בקונטקסט שצריך ללמד
נכון, אבל צריך. אם עשיתם את זה, אתם מזהים את הצורך. צריך ללמד לגמרי. היום אהבת הארץ. לגמרי, לגמרי. גם ללמד, וגם אני חושבת שאיתן אומר את זה גם באחת ההקלטות שהוא מעביר לחיילים שלו, לטירונים. הוא מדבר על זה שזה ממש כמה ימים לפני המלחמה, שברגע שיקראו להם, הם יגיעו. כאילו, יש בנו איזה DNA כזה ציוני או מחובר לעם שלנו, שברגע שצריך את העזרה שלנו, אנחנו נבוא. ואנחנו באים להגיד, יש את ה-DNA הזה, אנחנו רוצים אבל לתת בסיס, ולהעניק עוד חיבור יותר חזק, כמו שלאיתן היה. כן, גם ראינו שהוא ממש חשב קדימה, הוא דיבר על האחיינים, על הדור הבא, זאת אומרת, הוא בעצמו צעיר, נכון? בן כמה הוא היה? כן, הוא היה בן 22. וכבר כאילו ממש חושב קדימה על הדור הבא ומה יהיה פה. ממש, ממש. אני זוכרת שכל התקופה של המלחמה, אני אגיד באופן אישי, שאני ממש הייתי בלחץ עליו, ממש בפחדים, כי ידעתי שהוא ילך קדימה. תמיד הולך קדימה, גם לצערנו, הוא היה החלל הראשון שנפל בלבנון, הוא הוביל את התמרון. ואני זוכרת שכל פעם שממש פחדתי, אמרתי לעצמי, איתן לא יכול להיות שהוא ייהרג, כי אנחנו חייבים אותו, כאילו, הוא חייב להיות פה איזה ראש ממשלה או איזה מנהיג. וואו. כן, ובעצם בשבעה הבנו שעוד ועוד אנשים הרגישו ככה, שהוא היה איזה מנהיג גדול, ובעצם מה שאנחנו מנסים לעשות בעמותה זה קצת למלא את החלל הזה. פעלתם למשל בתנועת נוער במודיעין? נכון, אז כבר עשינו פעילות בתנועת נוער במודיעין, ממש בחנוכה האחרון. לקחנו בעצם יום מפקץ, יום שאיתן עשה לחיילים שלו, וממש לקחנו את אותו מבנה, והעברנו את היום הזה עם התנועת נוער. איזו תנועה? עם בני עקיבא, הסניף איפה שאיתן גדל. איך הם הגיבו? אז היו תגובות מדהימות, עשינו גם אחרי זה איזשהו משוב, והתגובות היו ממש מדהימות. אני אנצל כבר את ההזדמנות להגיד שאם יש עוד מסגרות שרוצות לעבור את היום הזה, אנחנו נשמח שיצרו איתנו קשר. זהו, ואנחנו שואפים באמת להרחיב את הפעילות. כרגע אנחנו מכוונים לתיכונים ולמוסדות הקדם צבאיים, יצרנו כבר קשר עם רשתות, ואנחנו עכשיו יצאנו לקמפיין גיוס המונים, דרך ג'יי-גיב. איך אפשר ליצור קשר, להגיע? זהו, אז אפשר לחפש ג'יי-גיב בגוגל, אנחנו אומרים להופיע ממש באתר הבית, או לכתוב איתן אוסטר ג'יי-גיב, וגם שם זה אמור להופיע. אנחנו בעצם, היעד שלנו 1,000,000 שקלים, אנחנו ממש בימים הקרובים אמורים לסיים את הקמפיין, וממש נשמח לתמיכה ועזרה. עוד דחיפה משמעותית. לאן הכסף הזה ילך? זהו, אז המטרה של הכסף הוא באמת לעזור לנו לבסס את העמותה, להביא את האנשי מקצוע הכי איכותיים, כדי ליצור תכנים שהם מבוססים גם על תכנים שאיתן עצמו כתב, וגם להבין איך אנחנו יכולים לגשת בצורה הכי איכותית ואטרקטיבית גם לתיכונים, גם למוסדות הקדם צבאיים. ואנחנו שואפים בהמשך גם להגיע לקמפוסים, ואולי גם ליהדות התפוצות. מיתר, מייסדת העמותה, רוח איתן. אנחנו מודים לך שהגעת אלינו. תודה רבה. בכל זמן שתרצי, אנחנו כאן. תודה רבה, אני אשמח רק להוסיף משהו אחד. בטח. אחד הסמ"פ שנהרג ברצועת עזה, איתן, הוא היה סמ"פ של אח שלי, של איתן אוסטר, אז אני רוצה לשלוח מכאן, בשם המשפחה שלי, חיבוק גדול למשפחה שלו. על כך התבשרנו ביממה האחרונה, לשני חללים. כולם חברים של מישהו, אחים של מישהו, בני דודים של מישהו. אחרי שתגיעו ליעד, תחזרי אלינו, תספרי לנו על הפעילות שלכם. אשמח ממש לעזרה. תודה, מיתר. תודה לכם. תודה רבה. תודה.